אנחנו ממשיכים עם נושא אחר. נראה שהאביב הערבי מחלחל גם לצעירי המגזר הבדואי בדרום. לאחרונה יותר ויותר צעירים בדואים רואים ומגדירים עצמם כפלסטינים ולא כישראלים. התופעה גוברת במגזר הבדואי, בכתבתו של אחמד אבו סוויס. מסיבה ביטחונית, כך אפשר לתאר את האווירה בביתו של חליל אבו רקייק אתמול ביישוב תל שבע. אחרי 4 שנים בנו משתחרר לאחר שהואשם בגלישה באתרי אל-קאעידה. מתברר שחאלד הוא לא הבדואי היחיד שנעצר ונכלא באשמה של חברות וסיוע לארגון טרור. גם הבחור הזה השתחרר מהכלא רק לפני כחודש מנסיבות דומות. תסתכל על חאלד, תסתכל על עומר שהשתחרר מלפני איזה חודש וחצי, נראים לך אלה אנשים שיכולים לפגוע במדינה, הם לא מסוגלים לפגוע בכיסא. בשנים האחרונות מתחוללת בקרב צעירים בדואים ובעיקר אקדמאים בדרום קרבה לאחים הפלסטינים. זה הזהות שלנו, הזהות הפלסטינאית, אנחנו כאן בארץ פלסטין, באדמות שלנו, אנחנו רואים מה שקורה היום בנגב. ערבי ישראלי פלסטיני נשמע אולי כמו התחלה של בדיחה ולא כמו הגדרת זהות מדאיגה שהולכת ותופסת כאן תאוצה בשנים האחרונות. אני לא ישראלי, אני אזרח מדינת ישראל, מוסלמי פלסטיני שחי במדינת ישראל, יש לי זכויות ויש לי חובות, ככה אני מגדיר את עצמי ואני חושב אין בזה שום בעיה. כשהיינו בבית ספר לא היו מדברים על זה, היה במורה אסור לו לדבר על זה. היום אנחנו פותחים את הפייסבוק, פותחים את המחשבים. הצעירים הבדואים עושים שימוש גם באינטרנט להפצת משנתם הפוליטית. רק לפני כשבועיים הקימו הסטודנטים הערבים באוניברסיטת בן גוריון פורום נפרד בשם ג'מעתנה כגוף סטודנטיאלי ערבי בתוך הקמפוס. נמאס לנו שהמצב ככה, אנחנו לא מיוצגים, אין אירועי תרבות בערבית, אנחנו נמצאים וכאילו שקופים. אנחנו לא שקופים, אנחנו רוצים להראות שאנחנו נמצאים פה. התופעה הזו אמנם רק בתחילת דרכה, אבל בתקופה שבה לחברה הבדואית דרושה יותר תמיכה והזדהות ישראלית יהודית נגד תוכנית ברבר ומאבקים נוספים, לא בטוח שיש סיבה למסיבה הביטחונית הזאת. זה לא לטובת ערבים, אתה חי במדינה שנקראת מדינת ישראל. אתה לא יכול להיות זר ולתת להם גם השראה לשנוא אותך.